שלום, אני עורכת דין ליטל יעקובוביץ', עורכת דין כבר למעלה מ-20 שנה בתחום של דיני משפחה, אבל הפעם אני מרצה על שילוב בינה מלאכותית בפרקטיקה המשפטית שלנו, עורכי הדין בדיני משפחה. אז אם אתם עורכי דין שעוסקים בדיני משפחה, הסכמי גירושין, תביעות, ניהול הליכים, ואתם רוצים להתקדם הלאה ולא להישאר מאחור, הקורס הזה בדיוק בשבילכם. במהלך הקורס הזה אתם תלמדו איך אתם יכולים לחסוך לעצמכם המון שעות עבודה בעזרת כלי בינה מלאכותית כמו ChatGPT, Claude, Notebook LM ועוד כמה כלים שנלמד תוך כדי. אנחנו נלמד איך לנסח טיוטות חכמות להסכמים, איך לבדוק את ההסכמים שלנו, איך לנתח פסיקה בקלות ואפילו להבין ממנה מה האסטרטגיה שאפשר ללמוד. אנחנו נוכל ללמוד איך לסכם את הפגישות שלנו, איך למצוא מידע מדויק בתוך הררי המסמכים שיש לנו בתוך התיק, והכל באמצעות כלי בינה מלאכותית שעושים את הדברים ככה פשוטים. הכל בלי עוזר, בלי מתמחה ובלי צוות טכנולוגי. מאוד פשוט, אני מבטיחה לכם. אנחנו נלמד לעבוד עם כלים נגישים, נבין גם כמובן מהם גבולות הגזרה שלנו מבחינה אתית. אז בבקשה, גם אם אתם לא טכנולוגיים, אל תדאגו. תאמינו לי, הייתי שם. היום הכלים האלה הפכו לחלק בלתי נפרד מהעבודה היומיומית שלי, ואני מקווה מאוד שאחרי הקורס גם עבורכם. בואו ללמוד איך לעבוד חכם ותזכרו שהבינה המלאכותית לא תחליף אותנו עורכי הדין, אבל בהחלט עורך דין שמשתמש בבינה מלאכותית יחליף את זה שלא משתמש בה.